126. Shalom, ani Beth. Ani hara. Ani hara. Hariti va'eled le'avram bat. Va'nikra et shemah no'omi. Va'ata hariti shenit. Haven im bat eled. Ben o bat. Ben. Ben bevitni. Le Naomi yihye ach katon. Hayeled bevitni. Babeten bevitni. O bekirbi. Bakerev. O berahmi. Rahmi. Barachem. Barachem. Yeled barachem. Yeled barachem imo. Yeled barachem imo. Ze rachem. Rachem. Hayeled barachem. Yesh beten lechol ish u lechol isha. Lechol bnei ha'adam u lechol hayat hasadeh beten. Yona haya beveten hadag hagadol. Verechem rak lanashim. Ben ovat betoch rachem isha hara. Yesh berachmi ben. Yahweh patach et rachmi. Va'eled et Naomi. Va'ata hariti shenit. Bet. Ma ze bevitnech? Bincha. At hara? Halo ra'ita et bitni kol hechodashim ha'ele? Elohim patach et rachem rachel. Ulelavan shete vanot. Shem hagedola lea. Veshem haketana rachel. Verachel hayeta yifat mar'e. Vayehav Yaakov et rachel. Vayomer lelavan e'avodcha. שבע שנים ברחל ביתך הקטנה. ויעבוד יעקב ברחל שבע שנים. ויהיו בעיניו כימים אחדים. לא כימים רבים, כי אם כימים אחדים. אחדים, אחד, אחדים. Kyamim achadim, lo rabim. Vayavod Yaakov b'Rachel sheva shanim. Vayihyu v'aynav kyamim achadim. Be'ahavato otah. Be'ahavato? Ahav po'al. Ahava shem atzem. Ahava. Ahavato. Ahavat Yaakov. Yaakov ahav et Rachel. Me'od me'od. Lachen
שבע שנים כימים אחדים בעיניו. ויעבוד יעקב ברחל שבע שנים, ויהיו בעיניו כימים אחדים באהבתו אותה. ויאמר יעקב אל לבן, הבא את אשתי, כי מלאו ימי. הבא כמו תן, הבא את אשתי, תן לי את אשתי, כי מלאו ימי. ויאמר יעקב אל לבן, הבא את אשתי, כי מלאו ימי, ואבוא אליה. אני אבוא אליה, ואבוא אליה. ויקרא לבן לכל אנשי המקום, ויעש משתה. מה זה משתה? זה משתה. משתה. אנשים רבים אוכלים ושותים יחדיו. משתה. שתה ומשתה משורש אחד. שין תו ה. שתה פועל ומשתה שם עצם. ויקרא לבן לכל אנשי המקום, ויעש משתה. ויהי בערב, ויקח את לאה ביתו, ויבא אותה אליו, ויבוא אליה. ויתן לבן לה את זלפה שפחתו, ללאה ביתו שפחה. ויהי בבוקר, והנה היא לאה. ויאמר אל לבן, מה זאת עשית לי? הלא ורחל עבדתי עמך? ויאמר לבן, מלא שבוע זאת, וניתנה לך גם את זאת. ניתנה. אנחנו ניתן לך, וניתנה לך. אבואה ניתנה. ויאמר לבן, מלא שבוע זאת, וניתנה לך גם את זאת, בעבודה אשר תעבוד עמדי עוד שבע שנים אחרות. עבודה? אהב פועל, אהבה שם עצם, עבד פועל, עבודה שם עצם. עבודה. ויאמר לבן, מלא שבוע זאת וניתנה לך גם את זאת בעבודה אשר תעבוד עמדי עוד שבע שנים אחרות. שבע שנים אחרות? ויעש יעקב כן, וימלא שבוע זאת, ויתן לו את רחל ביתו לו לאישה. ויתן לבן לרחל ביתו את בלהה שפחתו לה לשפחה. ויבוא גם אל רחל, ויאהב גם את רחל מלאה. ויעבוד עמו עוד שבע שנים אחרות. וירא יהוה כי שנואה לאה, ויפתח את רחמה, ורחל
עקרה. ותרא רחל כי לא ילדה ליעקב. ותאמר אל יעקב, הבה לי בנים, תן לי בנים, הבה לי בנים, ואם אין, מתה אנוכי. ויחר אף יעקב ברחל. ויחר אף? מה זה? אף האיש חרה. אף האיש חרה. חרה, חרה, עם ה, חרה. חרה, עם חת. חרה, חרה. אף האיש חרה, וייחר אפו. וייחר אפו. וייחר אף הנערה. וייחר אפה. וייחר אף האיש. וייחר אף האיש. וייחר אפו. או וייחר לו. וייחר אף הנער. או וייחר לנער. וייחר אף הילד הקטון. וייחר אף האיש באשתו. וייחר אף האיש באשתו. וייחר אף דוד באיש מאוד. ויאמר אל נתן, היהוה כיוון מוות האיש העושה זאת. וייחר אף דוד באיש מאוד. ויאמר אל נתן, היהוה כיוון מוות האיש העושה זאת. וירא המן כי אין מרדכי משתחווה לו. וייחר אף המן במרדכי. ובלעם הולך עם שרי מואב, והוא על אתונו. ויעמוד מלאך יהוה בדרך, וחרב בידו. ותרא האתון את מלאך יהוה, ותרבץ תחת בלעם. וייחר אף בלעם, ויח את האתון במקל. ויפתח יהוה את פי האתון, ותאמר לבלעם, מה עשיתי לך כי הכיתני? וייחר אף יעקב ברחל, ויאמר, התחת אלוהים אנוכי? אשר לא נתן לך פרי בטן? אלוהים לא פתח את רחמך, רחל. האנוכי אפתח את הרחם, ולא אלוהים? התחת אלוהים אנוכי? וייחר אף יעקב ברחל. ויאמר, התחת אלוהים אנוכי, אשר לא נתן לך פרי בטן? ותלד לאה ליעקב שישה בנים ובת אחת. ויזכור אלוהים את רחל, וישמע אליה.
Elohim. Vayiftach et rachmah. Vatahar vateled ben. Vatikra et shmo Yosef. Lemor. Yosef Yahweli ben Aher. Yosef Yahweli ben Aher. Yiten Yahweli ben Sheni. Yosef Yahweli ben Aher. Maze Yosef? Vayiten li Avram even achat. Vayosef li even acheret. Vayosef li od avanim acherot. Vayosef li even acheret. Avram natan li even achat. Ve'acharechen hosif li od avanim acherot. Hosif katal. Vayosef vayiktol. Yosef yaktel. Yosef Yahweli ben Aher. Yiten Yahweli ben Aher. Ben Sheni. Yosef Yahweli ben Aher. Yosef Yahweh Alechem, Alechem v'al benechem. Beruchim atem Yahweh, Ose shamayim v'aretz. Hashamayim shamayim le'Yahweh, v'haaretz natan l'bnei Vatahar, vateled ben, vatikra et shmo Yosef, lemor, Yosef Yahweli ben Aher. Me'asa Yahweh Rachel. Hashama et kolah. Hahosif lah ben Aher, ka'asher sha'ala. Hosif. Hosif lah ben Aher. Vateled Rachel ben Aher. Vatamot. Vayikra Yaakov et shem hayeled Binyamin. Vayihyu vne Yaakov shnim asar. Gam bne nashav le'av Rachel. Gam bnei ha-shefachot, Bilha v'Zilpa. Shalom! At para? Oh, para. I'm so used to saying that. I'm so focused on my eyebrows.